אני לינור דביר, סטודנטית במכללה האקדמית בית ברל. אני לומדת uh, חינוך מיוחד וספרות. אני נהנית מאוד מהאווירה בקמפוס. הקמפוס נעים, יש מדשאות, כיף להסתובב בקמפוס. המרצים מעולים. אני גם בתוכנית מצוינים, שמאפשרת לי 100% מלגה. יש אצלנו כל שנה התנסות מעשית, שמאפשרת לי הרבה ניסיון בתחום שאני הולכת לעסוק בו.